מתי החיידק הזה נתפס, זה פחות או יותר כבר מההתחלה. לחכות ליום שישי לשחק את הליגת נוער זה משהו שמיד קרה, אבל רק בפעם הראשונה שהשתתפתי בטורניר רשמי, אליפות ישראל לנוער, וראיתי שוואלה, אני מנצח, כנראה שאני בסדר. אז פתאום הצורך הזה, הרצון הזה לבוא ולהתחרות, ואז עלה וגדל, וכבר בגיל 14 השתתפתי בנבחרת ישראל לנוער. גביע העולם הקרוב יערך בסיביר. אני כבר חודשים מנסה לעכל את הבשורה הזאת. אני הולך לשחק במינוס 15 מעלות. אני מגיע לטורניר הזה כשחקן מאוד ותיק, עם הרבה מאוד ניסיון. זה כבר היה הטורניר החמישי שלי, של גביע העולם. ההישג הכי גבוה שלי, סגן אלוף עולם. מפה אפשר רק לשפר. קום ראשון.